שלום, אני מדברת עם מאיה, אנחנו נמצאות בשדה התעופה בבנקוק, תאילנד. ישן טוב, רואים שישן טוב. מאיה, איך את ישנת? איך עברה עלייך הטיסה? בנעימים, אבל בערנות. לא ישנת לרגע? ישנת רגע פה, רגע שם. וואלה. בסדר, אני מקבלת את זה באהבה. יפה. באהבת חינם. אריה. שלום. שלום. אנחנו נמצאים בשדה התעופה בבנקוק, תאילנד. איך עברה עליך הטיסה? בכיף, היה נעים מאוד. ישנת? בסוף, לקראת הסוף, כן. טוב, אתה מוכן ומזומן להכיר את בנקוק? כן. יופי, טוב, להתראות בינתיים. פוחי, איך עברה הטיסה? הייתה מצוינת, היו קצת במפי. כן, במפי בס רייד, כן. והעירו אותי מהשינה עמוקה. חצופים. ממש לא בסדר. אמרת להם שבגלל זה עברת לביזנס? מה? אמרת להם שכדי לישון עברת לביזנס? למי? לאלה שהעירו אותך. למפים? אבל אני אספר לך אחר כך את התובנות שהיו לי בעזרת הדיילת. טוב, המשך יבוא. בסדר.